מנחות דף למד א', אנחנו נתחיל בעזרת השם בדף למד עמוד ב', בשורה האחרונה למטה, אלה אמר פאפה השידה, ורב נחמן בר יצחק אמר היין. כדי להבין את זה צריכים להבין, כמו למד, בדף הקודם למדנו שרבים בשם רב חיננה, בשם אולה, בשם רב חנינה, אמרו הלכה כרב שמעון שזורי, ועוד כל מקום שנה רב שמעון שזורי הלכה כמותו. אז עכשיו הגמרא שואלת על מה זה מדובר, והבאנו כמה מקרים. רצינו להגיד שזה מדבר על זה במקרה שלנו, שדיברנו במשנה שלנו, שרב שמעון שזורי אומר, שרב שמעון שזורי אומר כל השם כולו תולים מקצתו אינם תולים. דחינו את זה, אנחנו אמרנו אם כן למה לא נאמרו את זה בפירוש. רצינו להגיד את זה שבמקרה של אפילו בן חמש שנים חורש בשדה שחיטת יום מטהרתו. רצינו להגיד את זה יוצא בקולה ואמר כדבוגת לאשתי לגבי תרומת מעשר של דמי. רצינו להגיד לגבי פול המצרי, ודחינו את זה. לא על זה הם אמרו הלכה כרב שמעון שזורי. מה יותר גמרא אלא אמר הפאפה השידה. הפאפה אומר שמה שרב שמעון שזורי, מה שרבין ברב חיננה בשם אולה בשם רב חנינה אמר שהלכה כמו רבי שמעון שזורי, מדבר לגבי שידה. או רב נחמן בר יצחק אמר היין, רב נחמן בר יצחק גם זה מדבר על הסוגיה של היין, והגמרא מתחילה להסביר. רב פאפה אמר השידה, מה זה הכוונה שידה? דתנן. עכשיו אנחנו רואים דף למד א' עמוד א' למעלה. יש לנו משנה שבמסכת קינית פרק י"ח משנה א', המשנה אומרת השידה. יש דין שכל כלי שלא מטלטל מלא ברקן כמו שק לא מקבל טומאה. מה זה כלי שלא מטלטל מלא ברקן? הכוונה שמכיל 40 שאה בלח שהם קוריים ביבש. כמה זה קור? קור זה 30 שאה. כמה זה שתי קורים? 60 שאה. אז עכשיו ככה, אם דבר שמכיל 40 שאה בלח, דיינו יותר מזה אתה לא יכול לשפוך, ביבש אתה יכול להוסיף עוד שליש, כי הוא לא נופל, וזה בעצם 60. במקום 40 שאה, 60 שאה. אז עכשיו, איך אתה מודד אם זה יכול להכיל 40 שאה בלח? אז בית שמאי אומרים, נמדדת מבפנים. בית שמאי אומרים, תמלא את זה בפנים. יש בזה 40 שאה? יש. זה לא מקבל טומאה. אין בזה 40 שאה מקבל טומאה. לא משנה שאם הכתלים עבים, שביחד עם הכתלים זה גם כן יהיה 40 שאה. אז איך אתה, אבל אני בבית הלל, בית הלל אומרים, מבחוץ, מודדים אותה מבחוץ. הכוונה, אתה לוקח את כל הכלי הזה, מכניס את זה לתוך כלי ענק מלא מים, ונשפך מים, אתה מוציא את זה. אם נשפך 40 שאה, יש כאן 40 שאה. לא נשפך לא 40 שאה. ומודים אלו באלו שאין עובי הרגליים ועובי הלבזבזין נמדד. הם שתיהם מודים שעובי הרגליים והלבזבזין לא נמדד ביחד עם זה. דהיינו הכוונה, עובי הרגליים לא מחשיבים אותם ביחד. גם בית שמה, גם בית הלל אומרים, מחשיבים רק את התבע עצמה, אבל את הרגליים ואת המסגרת לא מחשיבים בשביל 40 שאה. רבי יוסי אומר, מודים שעובי הרגליים ועובי הלבזבזין נמדד נמדד. אומר רבי יוסי, לא, הם מודים שגם עובי הרגליים וגם עובי הלבזבזין גם נמדד. וביניהם אינם נמדד. עכשיו, ביניהם לא נמדד, הכוונה היא, האוויר שביניהם לא נמדד. רב שמעון שזורי אומר לו, אם היו רגליים גבוהות טפח, אין ביניהם נמדד. אם הרגליים גבוהות טפח, אז ביניהם לא נמדד. למה? כי טפח זה מקום חשוב בפני עצמו. לכן, אתה לא צריך לצרף את כל מה שנמצא בפנים. אומרת הגמרא, אבל ואם לאו, אבל אם אין לא טפח, ביניהם נמדד. עכשיו, כי טפח זה מקום חשוב. רב נחמן בר יצחק אומר, איי. אז אם כן, עלי בדרך פופן. מה שהם אמרו, הלכה כרב שמעון שזורי, זה מה שרב שמעון שזורי אמר, שמודים בית שמאי, רב שמעון שזורי אומר, שאם היו רגליים גבוהות טפח, אין ביניהם נמדד. אם לאו ביניהם נמדד. רב נחמן בר יצחק אמר יין, שמה שהם אמרו, הלכה כמו רב שמעון שזורי, זה הולך על יין, דתנן. המשנה אומרת, רבי מאיר אומר, שמן תחילה לעולה. עכשיו ככה, הגמרא במסכת פסחים, ואותו דבר גם במסכת שבת, בדף, אגב, בפסחים זה דף י"ד, וגם בשבת זה בדף י"ד. זה ה-18 דברים שגזרו בה ביום בית שמאי ובית הלל. שמן תחילה לעולם. כתוב, כל הפוסל את התרומה מטמא משכים להיות תחילה. הכוונה היא כזאת. איזה דבר יכול לפסול את התרומה? אז בואו נתחיל ככה. יש לנו, מת זה אבי אבות הטומאה. הוא נוגע ממש מי אב הטומאה. או גם שרת זה אב הטומאה, ואותו דבר גם בן אדם שראה את השר החוץ האמריקאי, גם הוא נטמע. הוא ראה את ג'ון קרי, אז הוא נטמע. זה אב הטומאה. הוא נוגע במשהו, נהיה ראשון לטומאה. אב הטומאה מטמא אדם וכלים, והופך אותם לראשון לטומאה. ראשון לטומאה רק מטמא אוכלים ומשקים, הופך אותם לשני לטומאה. שני לטומאה לא יכול לטמא חולים יותר. הוא יכול לטמות רק תרומה. זה פוסל את התרומה, כאילו גורם לתרומה להיות פסול. ותרומה נהפך להיות שלישי לטומאה, ואז תרומה כבר לא יכול להיטמות על ידי שלישי לטומאה, אבל אם תרומה שהיא שלישי לטומאה נגעה בקודשים, זה הופך את זה לרביעי לטומאה. אחרי רביעי לטומאה, שום קודשים לא נטמא, חוץ מדבר אחד, אפר פרה אדומה, נהפך להיות החמישי לטומאה, כל זה גזירת רבנן. עכשיו,
יש דין ששני לתומה גורם לתרומה להיפסל, להיות שלישי לתומה. אז כל דבר ששני לתומה נגע במשקיעים, אז הופך אותם לראשון לתומה. כמו משקה זב וזבה, משום גזרה של חכמים, משום משקה זב וזבה. כי זב וזבה הרוק שלהם, זה אבא תומה. אז בעצם מה שהם נגעו נהיה ראשון לתומה, אז זה הופך את זה כביכול להיות ראשון לתומה. אומרת הגמרא, אז עכשיו ככה. רב מאיר אומר, שמן תחילה לעולם. שמן תמיד זה ראשון לתומה. זה נחשב גם כן משקה, ואם נגע בזה שני לתומה, הוא נהיה ראשון לתומה. חכמים אומרים אף הדבש, חכמים לא רק שמן נהפך להיות ראשון לתומה, גם דבש. ורב שמעון סורי אומר אף היין. אומר רב שמעון סורי, גם היין נהיה ראשון לתומה, זה גם משקה. שואלת הגמרא, מחלט תנא קמא סבר יין לא? מה אתה רוצה? תנא קמא סובר שיין לא נהיה ראשון לתומה? הרי כולם עומדים שיין זה משקה. אם הרב שמעון אומר, שזורי אומר יין, הכוונה רק יין, ושמן ודבש לא מקבלים תומה. שואלת הספות, מחילה מכבוד הרבנים. איך שמן ודבש לא מקבלים תומה? הרי אנחנו יודעים שהם חלק משיבת המשקים. ואנחנו ראינו בשבת דף י"ז שכתוב מפני מה בוצרים בטהרה ואין מוסקים בטהרה בסיכה זה בזיתי. למה? כי השמן שם מכשיר לקבל תומה. הנה אתה רואה לי מכאן שהשמן גם מקבל תומה לפי כולה עלמה. אלא בא התוספות מביא בשם רבנו תם שמדובר כאן שזה קרוש. השמן קרוש, היין קרוש והדבש קרוש. וזה, עלי בדרב שמש זורי, שמן ודבש קרוש זה לא משקה, אבל יין קרוש כן נקרא משקה. אומרת הגמרא, אז אם כן, מה שרבי מה שאמר רבין ברב חיננה בן אולה בן רב בשם רב חנינה הלכה כרב שמש זורי, עלי בדרב פפו דיבר את זה על שידה, ועלי בדשיטת רב נחמן בר יצחוק הוא דיבר את זה על יין, שדיינו רק יין שהוא קרוש מקבל תומה, מה שאין כן שמן ודבש קרושים לא מקבלים תומה. גמרנו את הסוגיה. אומרת הגמרא תניא, אמר רב שמעון שזורי, סוגיה חדשה. פעם אחד נתערב לי תבל בחולין. פעם אחד אומר רב שמעון שזורי, נתערבב לי תבל בחולין. רש"י בא ואמינא רוצה להגיד שמדובר כאן לגבי תבל של דמאי, רש"י מקשה על זה, והוא מסיק שמדובר כאן לגבי תבל גמור. נתערבב לי תבל בחולין. ובאתי ושאלתי את רבי טרפון. שאלתי את רבי טרפון, מה אני עושה? מיעוט תבל הרבה חולין. ואמר לי, לך קח לך מן השוק ועשר עליו. אמר, תיקח לך מהשוק תבל רגיל. עכשיו, לא, כשאתה לוקח מהשוק, אל תיקח לי תבל. אלא תקרא לי מהשוק דמי, דמי, ותעשר, למה? כי זה חייב במעשר מדי רבנן, כמו שנראה עוד רגע, וגם דמי חייב במעשר מדי רבנן, אז רבנן פותר דה רבנן. כסבר, דאורייתא ברוב הבטל. הוא סובר כאן, בדאורייתא הרוב בטל. לכן הטבל שנפל לתוך החולין, אז הוא התבטל מדאורייתא. ואתה לא, הוא התבטל מדאורייתא, מותר לך לאכול את זה. עכשיו, ואז מה, רבנן גזרו, שזה לא יתבטל אפילו במשהו. ולמה רבנן גזרו שזה לא יתבטל אפילו במשהו? מכיוון שהטבל היתרו במשהו, כי הרי חיטה אחת פותרת את כל הקרק. אותו דבר גם איסורו במשהו. ועלי בדשתת התוספות, התוספות הוא סובר שיש לו מתירים. זה דבר שיש לו מתירים. אז אם כן, קח לך דמי מן השוק ועשר עליו. כסבר דאורייתא ברוב הבטל. ורק רבנן גזרו שברוב זה לא ייבטל. אז זה חייב מעשר מידי רבנן. ולגבי דמי רוב עמי הארץ מעשרים מהן, והיה ולכתורה מן הפטור על הפטור. זה פטור מדאורייתא, זה פטור מדאורייתא. תפתור את זה מאחד על השני. שואלת הגמרא, ולמה ללך כך מן העובד כוכבים? הרי גם תבואה של העובד כוכבים גם רק חייב במעשר מדי רבנן. סבר אין קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מדי מעשר. הוא סובר שכמו המדאמר שאומר שכשגוי מגדל בארץ ישראל, זה חייב במעשר מדאורייתא ולא מדי רבנן. איקא דאמר, יש כאלה שאומרים, אמר ללך כך מן העובד כוכבים, כך מגוי, כי זה חייב מעשר מדי רבנן. כסבר יש קניין לעובד כוכבים להפקיע מדי מעשר, ולכן כשהעובד כוכבים גידל בארץ ישראל זה מפקיע מדי מעשר, ולכן זה חייב רק במעשר מדי רבנן. והבלם מן הפטור על הפטור, שואלת הגמרא, ולמה לקח מן השוק? למה לא יגיד כך מן השוק, הכוונה כך דמי? אומרת הגמרא, לא, כסבר אין רוב המאה ארצות מעשרים. דהיינו הוא סובר שלהפך, רוב המאה ארצות לא מעשרים, ולכן זה לא פטור מדאורייתא, אלא זה אפילו חייב מדאורייתא. שלח לרב ימר בשלמי לרב פאפה. שלח לו רב ימר בשלמי לרב פאפה. עד אמר רבים בר חנינא אמר אולה. אמר רב חנינא הלכה כרב שמעון שזורי. מה שאנחנו אמרנו הלכה כמו רב שמעון שזורי, ולא עוד אלא כל מקום ששנה רב שמעון שזורי הלכה כמותו, אף בנתערב לתבל בחולין, כי הרי לגבי נתערב לתבל בחולין, זה ברייתא, זה לא משנה. אמר לאין, ודאי שכן. אמר רב אשי אמר לי מרזות ריקשי ברב חנינא מסורה. רב חנינא מסורה לא הבין את השאלה שלו בכלל. פשיטא. פשוט שהלכה כמו רב שמעון שזורי. למה?
מי כאמר במשנתנו? וכי הוא אמר כל מקום ששנה רב שמעון שזורי במשנתנו? לא! כל מקום ששנה כאמר! הוא סובר כל מקום ששנה רב שמעון הלכה כמותו. נו, בן משנה, בן ברייתא. אמרת הגמרא, אמר רב זעירא, אמר רב חננאל, אמר רב. אומר רב זעירא בשם רב חננאל בשם רב. קרע בא בשני שיטים. יתפור בשלוש על יתפור. יש לנו ספר תורה. הספר תורה, עכשיו תסתכלו, מלמעלה נקרא, עכשיו, זה נקרא, עבר בין האותיות. לא קרא את המילים, כי אם קרא את המילים, יש פה איזה מחלוקת ראשונים, אם זה פסול או לא, אבל רוב הראשונים טוענים שאם זה קרא את האות, תפרת את זה, לא יעזור, שום דבר. זה פוסל את זה. אבל אם הקרע הגיע, ועכשיו, הוא הלך ככה, אם הוא ירד ועבר שתי שורות, תתפור את זה, אין בעיה. בשלוש, אל תתפור. למה? נהיה את חדשו, זה לא טוב, זה להפך. אומרת הגמרא, אמר לרב הזות אל הרב אשי, אחי אמר אביר מהמדיפתא, משמד הרב, עד אמרינים בשלוש אל תתפור, לא אמר לבעתיק, מה שאנחנו אומרים בשלוש אל תתפור, למה? זה דווקא בספר תורה עתיק, שזה בולט שאתה תופר את זה. אבל חד אתה להגיד למה, אם זה חדש, זה לא נראה כל כך, אז זה בסדר גמור, אתה יכול לתפור אפילו בשלוש. אומרת גמר, ולא עתיק עתיק אתה ממש, ולא חד אתה חד אתה ממש. זה לא הכוונה ישן, ישן ממש וחדש חדש ממש. אלא הדה לא הפיצן, הדה הפיצן. אם לא שמת עפצים על, על, על הקלף, אז הקלף נראה יותר לבן, אז אפשר לתפור אפילו בשלוש. אם שמת עפצים, אז הקלף נראה יותר כן, נראה כמו ישן, אז בזה אי אפשר, לתפור את זה בשלוש. אומרת הגמרא, והיה נמילה בגידין, אבל בגרדין לא, הכוונה דווקא מותר לתפור את זה בגידין, אבל בגרדין הכוונה בשיירים שנשאר מהבגד, אי אפשר. והיה רבי לבר אבא בין דף לדף, בין שיטה לשיטה מאי. מה הדין? אם לא נהיה בתוך השורות, אלא בין דף לדף, בין שיטה לשיטה, נקרא, ועכשיו, זה לא במקום של האותיות. האם גם אז, בשלוש שורות זה פסול או לא? אומרת הגמרא, תיקו. בזה נשארנו בספק. בזה מחלוקת מחלוקת הרמב״ם והטור. לפי שיטת הרמב״ם זה ספק דרבנן, זה ספק דרבנן לכולה. לפי שיטת הטור זה ספק דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרא. אומרת הגמרא, אמר רב זעירא, אמר רב חנן אל אמר רב. אומר רב זעירי בשם רב חנן בשם רב, מזוזה שכתבה 2-2, כשרה. אם כתבת מזוזה 2-2, הרי אנחנו אמרנו, למשפחותם, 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 צריך שהמילים כתובים למשפחותם, מינימום 3. זה רק בספר תורה, לא במזוזה. עד עכשיו, אם מזוזה כתב אותה 2-2, כוונה שתי אותיות, שתי אותיות, שתי מילים, שתי מילים, אין בעיה, זה קשר. היבה אלו, 2, 3 ו-1, מהו? אם הוא כתב שתי מילים בשורה העליונה, שלוש מילים בשורה האמצעית, מילה אחת בשורה התחתונה, מה הדין? אמר בנה בר יצרה, כל שכן שעשה כשירה. כל שכן, הוא עשה את זה כמו שירה. כמו שירה, שזה אריח על גלם ולבנה, אז זה מילה אחת על שתי אותיות, על שתי מילים, זה בסדר גמור. אומרת גם מעמידי ועשה כשירה, או שירה כמותה פסולה. הרי ראינו שאם עשה אותה כשירה, או שירה כמותה פסולה, אנחנו מבינים כל מקום שלא צריך להיות כמו שירה, אסור לעשות כמו שירה. אומרת גם, לא, כי תעני בספר תורה. בספר תורה, אם עשית מקום שצריך להיות כמו שירה, לא כמו שירה. ובמקום שלא כמו שירה, כמו שירה, אז זה פסול. אבל מי אמר לגבי מזוזה? איתמר נמי, יש לנו ראיה, אמר רב אבא ברחנה אמר רב יוחנן, ואמרי לה אמר רב אחא ברחנה אמר רב יוחנן, מזוזה שעשה 2 ו-3 ו-1 כשרה, ובלבד שלא יעשנה כקובה. כקובה זה הכוונה כמו אוהל, רחב מלמטה וצר מלמעלה, כמו אתם רואים את הציור של רש"י, לא יעשה את זה ככה. אומרת הגמרא, ובלבד שלא יעשנה כזנב, כזנב הכוונה רחב מלמעלה וצר מלמטה, יכול לעשות ככה, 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 אבל שזה יהיה כמו שירה לפחות. אמר רב חסדא על הארץ בשיטה אחרונה. עכשיו, במזוזה, כימי השמיים על הארץ, נכון? על הארץ בסוף. אז על הארץ בשיטה האחרונה. שמים את זה בשורה האחרונה. נשאר לך רק על הארץ, שמים את זה. אי כדאמרי בסוף שיטה. יש כאלה אומרים שתשים את זה כימי השמיים ומיד על הארץ. אל תתחיל שורה חדשה. ואי כדאמרי בתחילת שיטה. כימי השמיים על הארץ. מתחיל את השורה מההתחלה. והגמרא מסבירה. מה דאמר בסוף שיטה? מי שאומר שצריך להיות מתחת על השמיים, כימי השמיים, ומתחת לזה מיד על הארץ, ולא לשים את זה בתחילת השורה, הוא לא מדבר מהפסוק, כי גבוה השמיים על הארץ. הפסוק אומר, כי גבוה השמיים על הארץ, גבוה חזו על יריעה. אז בעצם, כמו שהשמיים גבוהים מהארץ, כן יאריכון ימיכם. ומה דאמר בתחילת שיטה? כי איך זה מרחק השמיים והארץ. כמו שמתרחק השמיים והארץ, אז אותו דבר גם כן,
יהיה לכאן, יאריכו ימיכן. בעזרת השם, יהיה לנו אורך ימים ושנות חיים ושלום. תוסיפו לכם, נראה הלכה. לילה לב מציציתו, שנאמר, וריתם אותו, פת לכסות לילה. אתכם בלילה, לב לא מציצית. איי, אבל כסות צומח, חיה בציצית, מפני שישנו בראייה אצל אחרים. זה הגמרא שואלת מסכת ברכות, רגע, גם עיוור לא רואה, אמר, שאני עיוור שהוא ישנו בראייה אצל אחרים. מה שאין כן לילה, אף אחד לא רואה בלילה, אלא אם כן אתה לא רואה שאינפרה אדום. ולכן, אפילו אם ישנו צומח, חייב להטיל בו ציצית. אותו דבר גם כן כאן. ואף אגב דקיים אלה נוסתם חייב ציצית מכל מקום אחד, דהי כמן דאם על סומה פטור, יקיים מצווה ציצית בלא ברכה. זאת אומרת, הוא מביא בשם הלב חיים, שסומה לא שהוא, אם הוא עושה ציצית לסומה, יעשה את זה בלי ברכה. משום, ספק ברכות להקל. עכשיו, יש לנו כאן מושג שנקרא לגבי סוט שמיוחד בלילה. מחמד דאי קפלוקתא דבין הרמב״ם והראש בכסות מיוחד ביום ולילה, ומרן ז"ל לא גילה דעתו בכסות המיוחד ללילה ולבשו ביום. וכך צריך להחמיר באיסור תורה כחמורות שתי הספרות הנזכרות, להטיל ציצית בכסות המיוחד ביום ולילה, אף אם לבשו בלילה. וכן נטיל בכסות המיוחד ללילה אם לבשו ביום. אבל לעניין הברכה, כיוון נזק בכל להקל, לא יברך אלא אם כן לבש ביום כסות מיוחד ליום, או לבש בלילה כסות מיוחד בלילה. כלומר, כסות מיוחד ליום חייב בציצית, תברך על הציצית. כסות מיוחד בלילה, פתאום מציצית, אל תשים בכלל ציצית. אבל מה קורה עם כסות מיוחד ליום וללילה? אומרים שהיום בעולם המודרני, שמחה זה כסות מיוחדת ליום וללילה. אנשים ישנים יותר ביום מאשר בלילה. אז בדבר כזה, כסות מיוחד ליום וללילה, גם אם אתה משתמש בזה בלילה, אתה יכול לשים את זה ציצית, אבל אל תברך. לא דבר, כסות מיוחד, אם אתה לובש את זה ביום, גם אתה לא יכול לברך, מכיוון שזה ספק. מחר בעזרת השם נדבר על הנושא הזה שלגבי קרים וקסתות, ולגבי סדינים, אם זה כסות המיוחדת ללילה, ליום, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.